היום ה-17 במרץ שנת 1998. שם הניצול מר יהודה גונן לבית הילף. המראיינת חנה מליסדורף. הרעיון נערך בעיר תל אביב במדינת ישראל בשפה העברית. המצוקה בעצם החלה בשנת 1938. הייתי אז ילד בן 9. כשעקבות הסכם מינכן, צ'כוסלובקיה חולקה למספר חלקים, והחלק שלנו נמסרה, איפה שהיה מיעוט הונגרי, נמסרה להונגריה. ב-1939, כשההונגרים נכנסו לחלק די גדול של סלובקיה, היו כמיליון וחצי מיעוטים שהונגרים בתוך צ'כוסלובקיה, שסך הכל מנה 16 או 14 מיליון תושבים. אבל בסביבה שלנו מקומות הגיע ל-90% של ההונגרים. בימים הראשונים של הכניסה של ההונגרים, מכל אחד מהכפרים ומקירה הלמץ עצמו, אספו מספר יהודים שהכתימו אותם כקומוניסטים ופרו-צ'כים, והאשימו אותם באשמות שונות, התעוללו בהם, הרביצו להם מכות, ובתום התהליך של 3-4 ימים זרקו אותם מעבר לגבול הסלובקי לפלוגות עבודה. הם גייסו מגיל 18 עד גיל 30 ומשהו את כל הגברים, ושם זה כבר לא הייתה רק השפלה, אלא גם השמדה, השמדה פיזית. ב-1941 דומני, ויסלחו לי ההיסטוריונים, אני לא מדייק, החזית הגרמנית נעצרה, והרוסים אחרי סטלינגרד עברו להתקפת נגד. והתקפת נגד הייתה מתוזמנת ומקוונת נגד קטע של 42 קילומטר באזור ששמו וורונז'. ובוורונז' הזה את הקטע של 42 קילומטר החזיקו ההונגרים. וב-42 קילומטר האלה הם שברו את החזית הרוסית, וזאת הייתה אחרי סטלינגרד האופנזיבה הרוסית הראשונה והמפלה הגרמנית הראשונה שבעצם ספגו אותם ההונגרים. אני צריך עוד לציין שב-1941 ההונגרים זיהו יהודים שהם לא היו בעלי אזרחות הונגרית. ומה זה נקרא בעלי אזרחות לפי החוקים שלהם? הוכחה של 3 דורות ישיבה במקום. לקחו את המשפחות האלה ולקחו אותם מזרחה. רק יותר, היו שמועות, אבל רק אחרי מלחמה ידענו ודאות שלקחו אותם לדניפר ודניסטר והרגו אותם עם מקלעים בתוך הנהר ובתוך כפרים של כיבוש, כפרים קיבוציים. יום אחרון של פסח באו כבר לרמוז שיאספו אותנו הסו קולד ידידים של היהודים ויקחו אותנו לגטו. השמועה ממש מהר מאוד התממשה, ושוב בא מתופף והודיע שיש לעזוב את הבית, מחרת יבואו לאסוף אותנו ומותר לקחת 20 או 25 קילו כל אחד גטו. אנחנו ארזנו כבר מה שארזנו, וכבר שמענו שעוברים מבית לבית והגיעו גם לביתנו הז'נדרמריה ההונגרית עם נציגי השלטון המקומי. הם וידו שאנחנו השארנו את הכל בבית ונתנו לנו לצאת מהבית עם החבילות שלנו רגלי לרחוב, וברחוב כשראינו אז רבים אחרים כמונו
הובלנו או, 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 או לכיוון בית הכנסת. בחצר בית הכנסת ובבית הכנסת עצמו אספו את כל היהודים מכל העיירה. אני סיפרתי לך בראשית דבריי שלפי הסטטיסטיקה היו כ-900 עד 1,000 נפשות, אולי הוא למלט מהעיירה, אבל רובם לא נמלטו. זקנים, ילדים, כולנו ביחד. כולנו ביחד התיישבנו בבית הכנסת, כי על דבר אחר מאשר ישיבה אי אפשר היה לחשוב. זה כבר היה אביב, אבל אביב אירופאי, היינו בחצר בית הכנסת, הפחדה, נאומי איומים. הצפיפות הייתה משמעותית ורבה, הפחד, הטרור מבחוץ והפחד מבפנים שלטו בה. והחזקנו ביחד משפחה משפחה. זה נמשך, דומני שלילה אחד עברנו בתוך בית הכנסת. מחרת הובלנו לתחנת הרכבת שהייתה במרחק 3-4 קילומטר, ונסענו לעיר ששמו שאטור היהויהם, 2 ביוני, והיינו צריכים לצעוד עם החפצים המדולדלים שלנו לתחנת הרכבת, כפי שרואים את זה בסרטים, קרונות להובלת פחימות לכולנו, והכניסו כ-100 אנשים, טף, זקנים, ילדים, לתוך וגון כזה, וזה לקח כמה שעות עד שהרכבת זזה, ועוד בתוך הווגון היו ציפיות לאיזה כיוון אנחנו הולכים. אם זה למזרח זה לא טוב, אם זה לכיוון יותר למערב, אז אולי הסיפורים על מחנות עבודה ועל השארת משפחות שדאגו הגרמנים וההונגרים להכניס את זה לתודעת היהודים כמה שניתן, אולי זה נכון. הנסיעה ברכבת היה סיוט, למרות שכבר התרגלנו להיות מושפלים, וזה פיזי, בעיה של מים, בעיה של סניטציה, היא הייתה קשה מאוד. וכל שהזמן נמשך יותר, כן, היה יותר קשה לסבול את זה. עברנו קושיצב, עברנו פרשו, ואז לפולין, קרקו, דרך הייתה לכיוון אושוויץ. אנחנו לא ידענו מה זה אושוויץ, אנחנו ידענו שהגענו כשהיה חושך, וכשכתבו את פתחו את הווגון, אז תחילה הייתה לנו תחושה של הקלה שאפשר לצאת ממשהו, ואז באו הצעקות והכלבים והאסס והכפויים, שצעקו אראוס, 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 והחל המצד העצוב הזה לכיוון המיון. נכנסנו לדזינפקציה, לבתי מקלחת, התפשדנו לערומים, גברים, הופרדנו כבר אז מנשים, וחשבנו, לא הבנו מה קורה איתנו. אחרי המקלחת יצאנו ערמים, זרקו לנו את ההפטלינג, בגדים של ההפטלינגים שהתאימו ולא התאימו, וסידרו אותנו בחמישיות ובעשיריות, והצעידו אותנו למחנה. ורק ב-9 למאי, כשהייתה הקנייה, יום אפילו אחרי הקנייה, כשכבר נפתחו המחנה ואלה שהיו בריאים צעקו אנחנו חופשי, רק אז הגיעו סמנמנים של הצבא הרוסית.